Nasser came to visit us in our house. And then he asked us, which one of you kids will avenge your father's blood by killing Jews? הבת של הקולוניאל מוסטפא חאפז. מה הקשר שלך אליה? אני הייתי זה שהיה מעורב בחיסול של האבא שלה. כמה אנשים הרגת? לא הרגתי, חיסלתי, אל תגידי הרגתי. The people on the other side wanted to come in and kill us. The Fida'iyin were our protectors. The Yuvon mean gangs of assassins organized by Egyptian authorities murder our people working in the land. על כל פיגוע שלהם הגבנו בחזרה והגיעו למסקנה שצריך למצוא דרך לחסל אותו. ואז אני שולף את הנצרה, זה היה מוכן לפעולה. And we were sitting watching the movie and I heard a bomb. תן לי להבין, אתה חיסלת את אבא שלה? כן. אתה ישן טוב בלילות? הייתי מכונת קטל. I try to ignore my history, but I feel I need to face my memories. Dear Nona Unit, I now understand that we didn't know all there was to know. אני חולם שאנחנו מביאים אותה לארץ. יא ביי. אני יודע שאין לי היכולת לפתור בגילי זה את כל הבעיות. אבל אני חושב שמשהו בי רוצה לעשות חשבון נפש. אני אספר לה שהיה לי חלק בפיסול של אבא שלה.